יופי. אז אנחנו מתחילים היום את הפגישה הממוספרת מספר 107. היום זה 16 ביוני, יום רביעי, והתוכנית של הפגישה שלנו היום היא כדלקמן. אנו מסיימים את הפואמה של חיים נחמן ביאליק דוס לצטה וורט, ואחר כך אנחנו עוברים לפרודיה של יוסף טונקל דר טונקלר על הפואמה של ביאליק. אבל לפני שנקרא את הפרודיה של דר טונקלר, אני אבקש מבלה ברגע שתגיע. בלה הגיעה. אני נכנסתי, כן. שלום, אז אני אבקש ממנה לקרוא את המבוא שכתבתי 2 עמודים לפרודיה של דר טונקלר כדי למקם את הטקסט בהקשר הכולל של הפגישות שלנו. וכמו שאמרתי לפני שהתחלנו להקליט, יאיר היום קורא את הבית האחרון. שלום אנה. אנה לא נכנסה. עוד לא הגיע. אז יאיר תתחיל את הבית האחרון מההתחלה עד הסוף, בקריאה רצופה, ואחר כך נחזור שורה שורה ונתרגם. רק תזכרו דבר אחד, שעד עכשיו אני צדקתי שכל בית זה החמרה בתוכחה שביאליק אומר לעם היהודי, אז יש להניח שהבית האחרון יהיה עוד יותר חזק. אז תתכוננו, תחזיקו חזק בכיסא, אם יש לו ידית, ונראה אם אכן זה מה שקורה. יאיר, אתה מעלה את הטקסט? כן, אני כבר מעלה אותו, שנייה אחת. כן. ואז תגידו איזה עמוד ואיזה שורה מלמטה או מלמעלה. דרך אגב, רוברט מרגוליס, חברי להתכתבות בפילדלפיה, כשסיפרתי לו על AYL, Animated Yiddish Literature, הוא בטובו אמר שהוא מוכן לעזור, שיגיד לו במה הוא יכול לעזור. מחר אני אכתוב לו, שאם הוא מסוגל, שיעשה מה שהוא הציע לי. הוא אמר לי, תשמע, אם אתה תקבל $1 ממיליון יהודים, יש לך המימון לסרט הראשון ואולי לכמה סרטים בהמשך. מחר אני אכתוב לו, אם אתה לוקח על עצמך בגיוס המונים, לקבל $1 ממיליון יהודים, בעולם יש לנו 15 מיליון, אז אולי זה אפשרי, ואם הוא יהיה מוכן לנהל את זה, כי אני בעוונותיי בשל ראייתי לא מסוגל לעשות את זה, אז אם הוא יהיה איש הכספים, אני סומך עליו, ונראה מה הוא יענה. אספר לכם ביום שני. אבל יחיאל, אם הוא יקבל $1 מכל מיליון, יהיה לו $15 בסך הכל. לא, יהיה לו $1 ממיליון אנשים, יהיה לו $1,000,000. אוקיי. או שאני לא מבין בסומציה פשוטה.
יהיה לו $1,000,000, כן? לי יש בעיה אחרת עם העניין של גיוס המונים, ואם יש לכם ניסיון תגידו לי. תראו, ברגע שיוצאים לגיוס המונים, הרי אתה מבטיח הבטחה, לפני שיש לך הסרט המצויר. ואם חס וחלילה אתה לא מצליח, אז מה, אתה צריך להחזיר ל1,000,000 איש $1,000,000 לכל אחד, זה המון עבודה, וגם בשביל זה אתה צריך $1,000,000 להעסיק מישהו. אז זה מין catch-22. האדם יכול להתחייב לעשות משהו שאם הוא לא יצליח, הוא בצרות. מה אתם אומרים? זה ניתן לפתרון. אתה כותב שאם לא תצליח, הכסף כולו יעמוד לרשות איזשהו מפעל צדקה כלשהו. זה פתרון מסוים. בלה ויאיר, יש לכם ניסיון בגיוס המונים? לא. יאיר? לא. לא. אבל אני השתתפתי כבר בגיוס המונים וזה די הצליח. למשל, משיב הרוח, קבוצת משוררים דתיים בארץ, הם הוציאו לפני 4 שנים אנתולוגיה של שירה ביידיש, כן? ובגיוס המונים. ועוד כמה מפעלים כאלה, אבל אני לא אוכל לנהל את זה ולא אוכל להיות אחראי. אני צריך את רוברט מרגוליס, אם הוא יסכים, אז יהיה לנו עוד יד שתעזור. אוקיי, יאיר, איזה עמוד ואיזה שוב? זה 77, בית האחרון. 2, 4, 6, 8, 9 שורות אחרונות. 9 מן הסוף. כן. תתחיל לקרוא. Und Gott sagt mir, jetzt geh herab, zum Teufelshaus und kauf a Top, und tu a Wurf, und sag dabei, stark euch, an jederer soll lernen. Was soll, wird ihr zerbrochen werden, und red nicht mehr, nicht wein, nicht schrei, beug an den Kopf, und wer verstummt. Es geht der Tag, kommt, kommt. זהו? זהו. טוב, לפני שנתחיל לקרוא לצורך תרגום, מי זוכר מאיזה מקום בתנ"ך לקוחים הפסוקים האלה, או סוג הפסוקים האלה בסגנון הזה? זה מאחד הנביאים, אני לא זוכרת מה, גם כן, עם סיר, עם לשבור את הסיר, אני לא זוכרת, ירמיהו, ישעיהו, לא יודעת. נכון, אני כרגע גם לא זוכר, אבל אם נתחיל עם יאיר לתרגם שורה, אנחנו או נזכר או נמצא. שורה ראשונה, תקרא מחדש. Und Gott sagt mir, ואלוהים אומר לי, כן. Jetzt geh herab. עכשיו תרד, זה geh herab. רגע, האם שמעתי נכון? Jetzt geh herab? כן. רוב, כן, שלום. כן. שלום, אנה. פה זה יש, בפולנית זה the house of the who is doing the כליל, the vessel. It's also... כן. כן, בסיים. הפוטרי, כן, מי שעושה. Jetzt geh herab. עכשיו תרד, שורה שלישית. zum Teufelshaus und kauf a Top. לבית של חרס, כאילו ותקנה סיר. לא, טפרס-הויס זה המקצוע, הבית של מי שבונה כלים מחרס. לא יודע איך כתוב בתנ"ך, בטח יש שם כלים, נכון, זה בתנ"ך. קדר, נכון. קדר. קדר. כן. עדיין אתם לא נזכרים. ונקויף הטופ ותקנה סיר. כן. יש למישהו קונקורדנציה? לא. לפי המילה קדר אולי אפשר למצוא.
נדמה לי שזה ביחזקאל? אולי. למה את אומרת אנה? אני חושבת זה יש כמו קבלה, קצת קבלה זה תורה וקבלה, this with the כליל, because you have in Kabbalah that is going down the... לא, זה לא קבלה, זה בתנ"ך. אנחנו מנסים למצוא בפסוק. בלה אולי... הנה, ירמיהו א' י"ג. ויהי דבר אדוני אלי שנית לאמור, מה אתה רואה? ואומר, סיר נפוח אני רואה, ופניו מפני צפונה. הלאה, יש עוד? זה מה שראיתי, מצאתי, פשוט חיפשתי בגוגל. יש למישהו תנ"ך ליד? לא. יש לי, אבל זה אני אנסה למצוא. אוקיי, לפי הפרק, כן, והפסוק. כי כדאי שנראה על מה ביאליק בונה את הסיום. ומה שאני רוצה להגיד עד שבלה תמצא, שזהו המקום היחיד בפואמה, איפה שביאליק מקרב את המילים ביידיש לפסוקים מפורשים בתנ"ך, ליותר מפסוק אחד. עד עכשיו הוא השתמש בביטויים פה ושם מהנביאים, אבל כאן הוא מסתמך על פסוקים בתוך פרק מסוים בירמיהו, ובלה אמרה ירמיהו י"ג? אמרתי ירמיהו א' י"ג. יש לי כאן איזה מין, אני פשוט לא זוכרת את סדר הנביאים בתנ"ך, אני רואה כאן ישעיהו, מישהו יודע, זוכר אולי, או הנה ירמיהו, רגע. א' י"ג. כן. ויהי, תכף אני אחזור אליכם. כן. ככה, ויהי דבר אדוני אלי שנית, לאמור מה אתה רואה, ואומר סיר נפוח אני רואה, ופניו מפני צפונה. ויאמר אדוני אלי מצפון תיפתח הרעה, רק שנייה, על כל יושבי הארץ. כי הנני קורא לכל משפחות ממלכות צפונה נאום אדוני, ובאו ונתנו איש כסאו פתח שערי ירושלים, ועל כל חומותיה סביב, ועל כל ערי יהודה. תלכי לפסוק י"ג. י"ג קראתי. ויהי דבר אדוני אלי שנית. אני אתחיל מי"א. אוקיי. ויהי דבר אדוני אלי לאמור, לומר, מה אתה רואה ירמיהו? ואומר, מקל שקד אני רואה. ויאמר אדוני... זה משהו אחר. כן. אז מי"ג זה, ויהי דבר אדוני אלי שנית לאמור, מה אתה רואה? ואומר, סיר נפוח אני רואה, ופניו מפני צפונה. זהו. מה שאנחנו מחפשים זה איפה שאלוהים אומר לירמיהו לרדת אל בית הקדר. השאלה, אם המילה היא קדר, התפר, זו המילה שאולי תוביל אותנו לפסוק הרלוונטי. טוב, זה אני לא יודעת. קדר עושה שירים מחרס, יכול להיות שפה הוא מתכוון לסיר ממתכת, ואז זה לא קדר. לא, הוא מתכוון בדיוק לסיר מחרס, כי אחר כך הוא מתבקש לשבור אותו. כן. נכון.
אבל אם אנחנו לא מאתרים, חבל על הזמן, כן. אז נמשיך עם יאיר, ואני אנסה למצוא את זה ואודיע לכם. בסדר? אוקיי. כן, אז יאיר, שורה שלישית או רביעית? כן. שורה שלישית. Und tu avorf und sog dabei תזרקו. לא תזרקו, הוא מדבר, אלוהים מדבר אל ביאליק. סליחה, תזרוק. תזרוק. תזרוק, כן. ונדרבי ובנוסף, שטג הויך, אז ידרר זולרן, מאוד חזק, באופן חזק מאוד. רגע יאיר, תוך כדי שאתה זורק את הכלי הזה מחרס, כן. ונזוג דרבי, ותוך כדי שאתה זורק, זוג דרבי, תגיד תוך כדי שאתה זורק, כן, מה עוד? שטג הויך, חזק מאוד גבוה, גבוה מאוד, באופן גבוה מאוד. בקול רם? אז ידרר זולרן, שכל אחד יוכל לשמוע, שכולם ישמעו. הזוי, זה הזוי, ותרצה ברוך מברד, וכך שזה יישבר. תקרא את השורה, ככה אתה תישבר. תקרא את השורה ביידיש עוד פעם. הזוי ותרצה ברוך מברד. ותעיר צברוך מברד. ועיר צברוך מברד. ככה אתם תישברו. תישברו. כמו שאותו כת של חרס נשבר. הלאה. ונרד נשמר, נתווי נתשרי, ואל תדבר יותר, אל תבכה ואל תצעק. כן. בויג on dem Kopf und wer verstummt. בויג זה תקוד קידה, לא, זה הוא לא אומר. תקרא את השורה עוד פעם ביידיש. בויג on dem Kopf und wer verstummt. כן. זה כאילו תכופף את הראש או תקוד קידה או משהו כזה? לא תקוד שידה, אלא תכופף את הראש מתוך צער. זה לא של קידה, הוא לא קד בפני אף אחד, אלא מוריד את ראשו בצער, ונבר פשטומט. ומי שותק? ותיעלם, תפסיק לדבר, תהיה אילם, מרוב צער, שאין לך כבר יותר מילים. אתה, בגלל שאין לך כבר מה להגיד כדי לזעזע ולעורר את העם, אז תעשה מעשה נביא, תזרוק כת של חרס, שברגע שהוא יישבר, תגיד ככה, אתם תישברו. תמחיש להם במעשים מה שהם לא מבינים במילים. כן, הלאה. Es geht der Tag, kommt, kommt. הנה מגיע היום, הוא מגיע, הוא בא. כן. זהו? זהו. וזה הסיום. כן, זהו. טוב, אני עוד צריך למצוא על איזה פסוק הוא מסתמך בעניין הכד, כן? וככה תישברו, זה נמצא אצל ירמיהו באיזשהו מקום. אנחנו בפעם שעברה קראנו את המבוא שכתבתי, ניסינו למקם את הפואמה הזאת, ואני אמרתי לכם בסוף הפגישה שעברה, האם עכשיו שגמרנו את הפואמה וראינו שהיא מסתיימת לא במילים, למשורר לביאליק אין כבר יותר מילים כדי לעורר את העם, אז הוא עושה מעשה ירמיהו ויורד אל בית הקדר, או אולי בתנ"ך המילה היא אחרת, לוקח כת של חרס, ובמקום לדבר הוא ממחיש את ההתראה שלו, זורק את זה על העם,
החרס נשבר, ואז הוא מנסה להמחיש להם לא במילים, אלא במעשה, ככה אתם תישברו. ובסוף הפגישה הקודמת, ביקשתי כדי לסכם ולסיים את הדיון על הפואמה של ביאליק, לשאול כל אחד מכם, האם אנחנו יכולים, על אף כל מה שכתבתי במבוא, האם אנחנו יכולים לראות פואמה כזאת שנכתבה לפני 120 שנה, כמין נבואת הלב על שואה של מלחמת העולם השנייה? יאיר, מה אתה אומר? כן, הפואמה הזאת נכתבה בשנת 1901, כבר ב-1903 כבר היה הפרעות קישינב, כן. ואחר כך הדברים שהיו במלחמת העולם הראשונה, וכן, יש בזה התרמה של השואה. הוא רואה שאין מקום ליהודי אירופה. אני גם קראתי שהוא כתב לחבר שלו בגרמניה, כשעלו הנאצים, הוא אמר לו, תציל מיד את הרכוש שלך, כי אפילו חלק מהרכוש שלך, ותברח, והמקום הכי בטוח זה ארץ ישראל. מתוך ייאוש, הוא אומר, אפילו חלק מהרכוש שלה. אפילו חלק מהרכוש. כסף, כן. טוב, שלמה, מה אתה אומר? תשמע, הפואמה הזאת נכתבה ב-1935, זה מה שכתוב כאן. לא, שלמה, לא. היא נכתבה ב-1901. אתה מסתמך על הדפסה מאוחרת, אנחנו מדברים על הפרסום הראשון. אנחנו שופטים אותה לפי הפרסום הראשון. היא חזרה ונתפסה ב-35, אבל אני שואל, ב-1901, כאשר ביאליק פרסם את זה לראשונה, האם אז אפשר לראות אותו כאומר נבואה? זה בהחלט נשמע כדברי נבואה, כי טוב. אנחנו אנחנו יודעים כבר מה קרה אחר כך. כן, אבל הוא לא ידע. נכון. ובכל זאת הוא אמר דברים כלליים שמתאימים גם לקישינב, גם למלחמת העולם הראשונה, וגם לתקופת השואה. אנה, מה את אומרת? אני אומרת שכמו דנבים, כמו דפואמה, כמו נבים, כמו דפסלם, תפילים, יש הרבה דברים כמו אני רואה, זה כמו ירמיהו, אזכיאל, זה כמו the same. It's very strong words. He put very strong words, like always you have to on your head to have the ash on your head to remember, always to remember. אוקיי. בלה, רוצה להוסיף? לא, אני כבר אמרתי בפעם הקודמת. כן. אוקיי. אין לי מה להוסיף. אוקיי. אז אני אסכם ואני אגיד שכנראה, אני לא מומחה, לא גדול ולא קטן לנבואה בישראל, אבל כנראה שהנבואה בישראל היא תקפה, יש לה תוקף לכל התקופות, מכיוון שהנביאים לא מדברים רק לשעתם, אלא הם מדברים על צורה כוללת של התנהגות, צורה כוללת של consciousness, של מודעות, שאם היא לא קיימת, אז הסכנה להתנגנות, הסכנה לריקבון קיימת בכל תקופה ובכל זמן. אולי כשאנחנו אומרים מה זה prophets, מה זה נביאים ומה זה נבואה, אפשר אולי להגיד שאלה דברים שהם טובים לכל הזמנים, ולאו דווקא לתקופה מסוימת, ואם זה נכון, אז למעשה הנביאים מדברים על פרינציפים שהם אבסולוטיים לכל תקופה.
וברגע שיש סטייה, deviation, מאותם פרינציפים אבסולוטיים, אז אנחנו בצרות. ואולי זהו הכוח של הנבואה בישראל. אם אני חוזר לאברהם יהושע אשל, אם פעם אני אקרא את הדוקטורט שלו על הנבואה, על הנביאים, אולי הוא יגיד את זה, כן? טוב, עכשיו בואו נראה מה דר טונקלר עשה כפרודיה על הפואמה דוס לצטע וורט. ואני אבקש מבלה, אם יש לכם, אני שלחתי לכם את המבוא שכתבתי, המבוא הקצר, על מס התיאטר. יש לכם? את המבוא שאתה כתבת? נכון. כן, באימייל ששלחתי לכם עם כמה טקסטים, יש הפרודיה של דר טונקלר מס התיאטר, אבל יש גם הרייפיר. הרייפיר צו מס התיאטר של דר טונקלר. רגע, זה נשלח ביחד עם ה... כל ביחד. כל ביחד זה היה. כן. האם שלמה רואה את זה? זה נשלח עם מי? יחד עם כל הסיפורים? זה נשלח ביחד, דירקטלי. ביחד עם המבוא שלי על ביאליק, וביחד עם דר טונקלר, עם הפרודיה. זה על יחד, זה כולן. כשבוע. רגע אחד. כן, יש לי את זה. מה הכותרת? באיזה תאריך זה נשלח? באיזה תאריך? עוד שנייה. לפני כשבוע, נדמה לי. כן. עוד רגע. לא, פחות משבוע. תכף עוד רגע. There was in the Shabbat, during the Shabbat. I received it. In the morning. ב-12 ביוני. שבת ב-12 ביוני. שלמה ב-12 ביוני. יאיר ב-12 ביוני. באימייל קיבלתם, תמצאו את הרייפיר למס התיאטר. וגם את מס התיאטר, שעוד מעט. 12 ליוני אתם אומרים? כן. אנחנו, כן. מבוא למס התיאטר, בדיוק. מסע תיאטרון לפי ביאליק, מאת יוסף טונקלר. כן. אז לכולכם יש, לשלמה מחפש את זה. אני מחפש, רק רגע. מי שלחה את זה? זה טובה או יחיאל? טובה שלחה את זה. דברים שבאים ממני תמיד טובה שולח. וזה לא... אתה כתבת את זה. זה גם לא כל כך חשוב שתמצא את זה, שלמה, מכיוון שאני מבקש מבלה לקרוא את הרייפיר, את ההקדמה הזאת, לפני יש בהתחלה, בראש הזה יש תמונה של ציור של ביאליק. כן. אוקיי, אפשר להתחיל? אפשר להתחיל. טוב. מבוא למס התיאטר, נוח ביאליק, מסע תיאטרון לפי ביאליק, מאת יוסף טונקל, דר טונקלר. יש לכולם? כן, העיקר זה לשמוע מה שאת קוראת, כן. אוקיי. ביצירה זו שהופיעה לראשונה במוסף ההומוריסטי של היומון דר מומנט, ב-20 לאוקטובר 1911, דר קרומר שפיגל, הראי העקום, בונה דר טונקלר פרודיה ספרותית על יצירתו המפורסמת של ביאליק, דוס לצטע וורט, מ-1901, הוא עושה שימוש במקצב ובתבניות הסגנון של המקור לשם כתיבה על תיאטרון יידיש הירוד, תיאטרון השונד, פסולת, בניו יורק על קהלו עם רמזים להצגה הפופולרית דוס פינטלייד. נושא זה רחוק כמובן מהתוכן ומההקשר ההיסטורי-תרבותי של המקור הביאליקאי. זוהי ביקורת חריפה על התיאטרון היהודי בניו יורק, שאליו ואל הווי המהגרים היהודים בכלל,
התוודע דר טונקלר כששהה בארצות הברית בשנים 1906 עד 1909. היא מתקשרת לכתיבתו כמבקר תיאטרון, החל מהעשור הראשון לפעילותו כהומוריסט, בפרט בכתבי העת ההומוריסטיים המצליחים אשר הופיעו בניו יורק, שהוא היה מייסדם ואורחם. דר קיביצר, שערך בשנים הראשונות להופעתו, 1908-1909, ודר גרויסר קונדס, שהוא ייסד וערך, קונדס או קונדס? קונדס, קונדס. קונדס. זה הקונדס בעברית, קונדס. כן, כן, כן. שהוא ייסד וערך, יחד עם יעקב מרינוב, וב-1909 כתב עת שהתקיים עד 1927. המון זמן. כן, דר טונקלר פרסם בדר קיביצר גם קריקטורות מעשי ידיו על נושאים אקטואליים. הקשר בין אומנויות הכתיבה והציור התבטא בכתיבתו גם בחיבתו למונחים מתחום הציור, ציור, תמונה, סקיצה וכיוצא בזה, בהגדרת סוגים וצורות של כתיבתו. כישרונו כקריקטוריסט בולט במונולוג שלפנינו, השופע תיאורים פלסטיים, גרוטסקיים, מצחיקים עד דמעות של דמויות ומצבים. כפי שקבע בית שפנר בספרו נובולופיה 7, נובוליפיה 7, בואנוס איירס, עמוד 156, האמת שבקריקטורה גדולה לעתים מזאת שבתצלום, שכן על ידי מגניפיקציה של הקווים הממוקמים, ממקדת הקריקטורה את תשומת הלב במגוחך שבהם, במה שראוי לביקורת. מהות ההישג של מעשה הקריקטורה היא איפה בהפרת האיזון של מערך רכיבי המודל. זו משותפת גם להומורסקה ולפרודיה, והיא המקור לקומיזם שבהם. ידוע לנו כי לחיים נחמן ביאליק היה יחס חיובי ביותר לדר טונקלר, ומותר להניח שהפרודיה מסה תיאטר של דר טונקלר הייתה ידועה לביאליק. עדות ליחסי הידידות שביניהם אנו מוצאים בטקסט משנת 1917, שביאליק כתב כהקדשה לכבוד דר טונקלר. זאת על גב תמונה משותפת של מנדלה מוכר ספרים וביאליק, שדר טונקלר קיבל מהמשורר במתנה באודסה. פזמון לטונקל. הפשט אורי ותלני באונקל, או הורידני חיים אלי קבר. בדקתי בכל המקרא ובתרגום אונקל, בז'רגונך הקדוש ונבח בשפת עבר, ולא מצאתי חרוז נאה לטונקל. ומה מצאתי, כפי שאתה שומע, איננו כל כך מזהיר ומפונקל, אלא במקצת על ירחות צולע, ובמקצת מטושטש ומדונקל. עד שבא רבי מנדל זקני והאיר ממש את עיני, אמר יהי אופל, ויהי אופל. יהי אשמדי, יהי מפיסטופל, יהי בולבוס, יהי קרטופל. בין כך ובין כך, רוצה אתה במתנה כך. התמונה הזאת התכחנה אופל. זה ביאליק, כן? כן, כן. כתבי חיים נחמן ביאליק, תל אביב דביר, עמוד ש"פ. דר טונקלר, מאוד יפה, מאוד מאוד יפה. נכון. דר טונקלר השתמש בדוסלט ספרות. ריגוש הומור שלא היינו מצפים עד כדי כך אצל ביאליק. אמנם יש הרבה בדיחות מפי של ביאליק, אבל פה יש... הוא נותן את הקרדיט לאברמוביץ', למנדלה. כן, כן. יפה. דר טונקלר השתמש בדוסלס דבורט פעם נוספת, בפרודיה שנייה על יצירתו של ביאליק, מסה רוסלנד, דר קרומר שפיגל, 5 לאוקטובר 1919.
תיאר את מצב היהודים ברוסיה שנה לאחר תום מלחמת העולם הראשונה, את מצוקת המזון, הדיור והפרנסה. כאן מתבטאת בעיקר רוח נבואת הזעם ותיאור מצבו הקשה של היהודי שבמקור של ביאליק. כך לדוגמה כתב ביאליק, Und Gott sagt mir, jetzt geh herab zum Tepperhäus und Käufertop und Torwurf und sag dabei, stark euch, als jeder soll hören, als so wird ihr zerbrochen werden. Weder Tunkeler, und Gott sagt mir, jetzt geh herab zum Tepperhäus und Käufertop und Torwurf und sag dabei, stark euch, als alle sollen hören, zu all der Ruches wird zerbrochen, ich hab sei wie nicht wusste zu kochen. והתרגום הוא, ואומר לי אלוהים כעת, כלי קנה אל בית יוצר תרד, השלך כלי וכה תאמר, כל רם שכל אדם ישמע, שישבר לעזאזל, כי אין מה לבשל. במאמר עיוני שפרסם על הפרודיה היהודית בספרותנו הדו-לשונית, סוקר דר טונקלר את תולדות הפרודיה בספרותנו, ומסיים בציינו שמסורת ספרותית מיוחדת זו, רכשה לעצמה מקום של קבע וכבוד בתרבות היהודית. יוסף טונקל, די יידישה פרודיה, מטריאלן פאר השטודיום, הוא ראה את עצמו שותף להתפתחות תרבותית מודרנית בספרות יידיש, התפתחות ששורשיה מגיעים עד למאה ה-17, ובאשר לספרות העברית, למסורת ששורשיה ראשיתם במאה ה-12, אצל סופר זה, שרבים מבני הזמן ראו בכתיבתו כתיבה לשעתה בלבד, בולטת איפה הפרספקטיבה ההיסטורית, הזיקה לספרות היהודית של דורות קודמים. זהו? אנדה. אוקיי, אז קיבלתם כאן, אני כבר לא זכרתי מה כתבתי, זה היה לפני הרבה שנים, אבל קיבלתם כאן תמונה מגוונת של הכישרונות של דר טונקלר, כן? ועכשיו אנחנו נקרא את הפרודיה, שלמה, תתחיל. מסה תיאטר. רק רגע, אני לא הצלחתי למצוא את זה לצערי. יאיר, אתה יכול לשלוח לי את זה? כן. אני כרגע אשלח לך, אבל אני אצא רגע, לא, רגע. כן. נשלח את כל ארבע הדברים שקיבלנו. ב-12 ביוני זה נשלח אליך, שלמה. כן, אני חיפשתי בתאריך הזה ואני לא רואה את זה. שלחת? שלחתי את הראשון. טוב, עד ששלום תקבל... השני שלחתי עכשיו? קיבלתי. את השני, עכשיו את השלישי. אנחנו רק צריכים את מסה תיאטר של דר טונקלר. פה אני רואה את המבוא. זה קראנו עכשיו. זה קראנו עכשיו, אז השני אם כך. אולי עד שתמצא את זה... העברתי לך הכל, שלום. נבקש מבלה להתחיל, הרי זה לא משנה מי מתחיל. לא, אני לא רואה שזה נפתח לי. רק יצאתי
יצאתי מהזום. אנחנו רואים אותך, יאיר, אתה איתנו. אבל אני לא רואה אתכם, לא, משום מה זה לא נפתח, יאיר. בלה, רגע, את יכולה... אני אנסה לשלוח לשלמה. אם את יכולה רק את מסה תיאטר כדי לא לסבך את החיפוש. שלחת? לא, עוד רגע. מה, אתה לא קיבלת את מה שאני שלחתי לך? לא, קיבלתי, אבל זה לא נפתח. הראשון לא נפתח, השני, בכל אחד, הדבר הראשון לא נפתח, השני, משמאל כן נפתח. השני זה משהו אחר, לא, השני זה מה שבין הכרה. הראשון זה לא מעניין, השמאלי זה החומר. כן, השני זה מה שבין הכרה. לא, בכל אחד מארבעת הקבצים, שלחתי לך 4 קבצים. לא, שלחת לי 2. זה יכול להיות. בלה, תנסה לשלוח את מסה תיאטר לבד, אז לא יהיה צורך לחפש. תכף, האמת היא separated זה הגיע בצורה כזאת שהיה קצת קשה לראות מה השם של הקובץ, לכן גם אצלי זה, אני לא בטוחה. עוד רגע. שלחתי לך עוד, שלמה. מה? שלחתי לך עוד. It was in the separated pieces, so you have few to open. שלמה, אם אתה פותח את המייל שלי, אז תפתח הקובץ הראשון, כתוב דר טונקלר מבוא. לא כתוב מסה תיאטר, אלא דר טונקלר מבוא. רק רגע, אני לא רואה שום מייל ממך. תעשה רענן, תרענן בדואר הנכנס. כן, אני יודע לעשות את זה, זה לא... אוקיי. כי זה נשלח אליך. כן, אני פתחתי עכשיו פתחתי את של יאיר, אני רואה את דר טונקלר, בסדר. עכשיו אתה רוצה שאקרא אותו, דר טונקלר, אנחנו מתחילים עם הפרודיה, מסה תיאטר. תתחיל. תקרא את בית, אני לא זוכר איך זה בנוי, אבל תקרא משפט, כן? Und Gott hat mir gesagt azoi, schmied euch a Herz von Holz und Hai. Und hey. Und Holz, לא, זה עם קמץ. Und Holz und, אתה לא שומע, von Holz und Hay. Und Holz und Hay. רגע, דר טונקלר כותב בהיגוי ליטאי, אז ונגוטות מיר גזוקתא זי שמיד אויסה הרץ ונהולץ ונהי. אז זו הביאה ליטבק. בדיוק, הרי הוא ליטבק, הוא נולד בבוברית. הלאה. Fill on dein Kopf mit Moch und Streu in jüdischen Tater geh und setz sich breit erwecket dort und Dafka auf a fremden Ort und Tomer sagt man dir a Wort, die hast vernommen jenems Platz. Daher im dorten wie die Katz. Toher im dorten wie die Katz. Und Tomer Tiner sich beworn und sich nicht losen wollen Stern, to hob kein Meure Svet nicht Schatten, du macht im Heuch in Tatens Toten. Taten Atpo. Taten Atpo. Und Gott hat mir gesagt, also, ואלוהים... רגע, צריך לקרוא את זה בשביל החריזה בקריאה ליטאית. Und Gott hat mir gesagt, also. Und Gott hat mir gesagt, also, ואלוהים אמר לי כך.
כן. Schmid euch a Herz von Hals und Hai. Und Holz und Hay. Und Holz und Hay. Schmid euch a Herz. מה זה שמיד? אני לא יודע. הפועל שמידן, ופה הפועל זה אוי שמידן, אבל קודם נראה אם אנחנו יודעים או זוכרים מה זה השמיד ביידיש, כן? אני לא זוכר את המילה הזאת, שמיד. מי יכול לעזור? שמידן, השמיד כמקצוע זה הקובל, איך אומרים בעברית? קובל, כן, שמיד איזה קובל, נכון. Who is doing the horse, for the horse that דונג דונג דונג, when they צק צק כן, צק. כן, איך אומרים בעברית? אני לא יודעת עברית. מי שמפרזל סוסים, מי שעובד עם ברזל חם ונותן לברזל צורה. איך נגיד בעברית? מסגר? לא מסגר, זה בכיוון, אבל יש לזה שם אחר, אני מניח. חרש אולי? אולי חרש ברזל. יש בעברית אולי זאת? מתח. מה אתה אומר, שלמה? אולי חרש ברזל. כן. לא. עכשיו, אוי שמידן, שמידן זה הפועל, לעשות את הפעולה של החרש. אויס שמידן, הפרפיקס אויס, זה לעשות פעולה עד הסוף. אז אלוהים אומר לדר טונקלר, שמיד אויס, אתה תעשה, תיתן צורה, שמיד אויס ההרץ. נכון? זה מטאפורה. אתה תבנה לב, אתה תבנה לב מגרון והי. מה זה הי? לא גרון. שמידויס ההרץ פון? הולץ ונהי, מעץ. לא היי, לא היי. אז תחרוש, תיתן צורה, כמו שנותנים לברזל, ללב של עץ והי. איך אומרים הי בעברית? חציר, קש? חציר, כן. אז תעצב לך עיצוב ברזל של לב של עץ וחציר, שורה הבאה. פילאון dein Kopf mit Moch und Streu, מלא את ראשך עם פוך וקש. מה זה מוח בעברית? מוח. גפן. איזוב. לא, זה לא איזוב. זה איזוב. מוח זה איזוב, און... שטרוי וקש. וקש. אל תשכחו שזה פרודיה הומוריסטית. אבל הזיקה לביאליק, שאלוהים מדבר אל ביאליק, ופה אלוהים מדבר אל דר טונקלר. שורה הבאה. In יידישן תאטר גיי, ואבא יהודי. לא, על מה אתה מדבר? In יידישן תיאטר, לא תאטה. בתיאטרון, לך לתיאטרון יידיש. זהו. עכשיו רגע, עד לנקודה הזאת, זה נראה קצת מוזר מה שהוא כותב. מה זאת אומרת? הרי הפרודיה זה על, הוא צוחק מהתיאטרון היהודי ביידיש, שהיה גרוע ביותר. אל תשכחו שהפרודיה הזאת פורסמה ב-1911. כמו שכתבתי במבוא, דר טונקלר חי בניו יורק בין 1906 ל-1909, סוף השנה.
הוא חי שם 3-4 שנים, והוא ראה בראשית המאה את המציאות של תרבות יידיש בניו יורק, איפה שהייתה התחלת הגירה של יהודים ממזרח אירופה, כולל תיאטרון יידיש שהיה בשפל המדרגה, היה תיאטרון של שונד, טראש תיאטר, היה תיאטרון גרוע ביותר. אז אלוהים אומר לדר טונקלר, לך לתיאטרון יידיש בניו יורק. כדי ללכת לתיאטרון ביידיש שהוא כל כך גרוע, אתה לא צריך יותר מאשר לב של עץ מלא בקש, וראש מלא חציר, ומה הוא אמר שם עוד. זאת אומרת, זה מספיק כדי להבין את התיאטרון ביידיש. זאת תיאטרון, סליחה, זאת תיאטרון זה היה לפני מלחמה או אחרי מלחמה? זה התיאטרון בניו יורק לפני מלחמת העולם הראשונה. הרי הוא כותב את הפרודיה טונקלר ב-1911, לפני מלחמת העולם הראשונה, כאשר האמיגרציה, ההגירה היהודית, הביאה גם את השפה, הביאה גם את התרבות וגם את הדברים הקלוקלים, הפחות איכותיים, כולל תיאטרון לא יהודי. ובמבוא כתבתי שעוד מעט דר טונקלר יצחק על אחת ההצגות שנקראה דוספין תלייד, שזו הייתה הצגת שונד, הצגה לא טובה, אבל שיהודים, אימיגרנטים חדשים, מהגרים חדשים בניו יורק, שלא ידעו אנגלית, והלכו לתיאטרון ביידיש, אז הם חיפשו בידור, והלכו גם להצגות לא טובות. ודר טונקלר בצורה מאוד חריפה, מאוד ביקורתית, יעשה צחוק מהתיאטרון ביידיש, בזה שהוא יתאר את ההצגה ואת הקהל, ואיך הוא יתנהג. שורה הבאה, שלמה. Und setzt sich breit erwecket dort. לא כתוב ברייט. Und setzt sich breit erwecket dort. תרגום. ותתיישב בהרחבה אבקת דורט. מה זה אבקת אני לא יודע. מי יכול לעזור? אני אשאל ככה, מהו הפועל בשורה הזו? מה שם הפועל, האינפיניטיב? זיצן. זיצן זה רק חלק של הפועל. אבק זיצן. אבק זיצן זיך. עכשיו, מה ההבדל בין זץ זיך וזץ זיך אבק? מה ההבדל בין זיך זצן וזיך אבק זצן? מי יכול להגיד את ההבדל? אני יכולה לנחש. בבקשה. שב לך שם, אבק. זה מרחיק קצת. המילה אבק זה לא שם. מה זה אבק, המילה לבד בתרגום לאנגלית? אנה? גיא אבק. לך, תלך. לך. אבל מה, לא, גיא זה לך, מה זה אבק? לך מפה. לך מפה. תסתלק מפה. מפה. לא מפה. לך מפה זה גיא פונדנן. מה זה גיא אבק? גיא אבק זה תתחפף. כן, אבל זה נכון. לך קיבינימט. אני רוצה. לך לעזאזל. אבק, איך נתרגם לאנגלית, המילה אבק. זה כל כך פשוט, כל כך קשור לאנגלית האבק הזה. away.
לך לעזאזל. Go אוקיי, away. אוקיי, ברור. להיאבק. זה זה away. האבק זה צריך, זה sit away, אבל מה זה sit away? זה נקרא כאילו תתיישב. זה לא תשב אלא תתיישב. איך אתה אומר, יאיר? לא תשב אלא תתיישב. תתפוס מקום. תתיישב בהרחבה. הרחבה, כן. רגליים פסוקות, תתפוס את כל הכיסא שלך, ואולי גם שקרוב חלק של השכן. אבק במובן away, זאת אומרת בפיזור איברים, כן? דורט, שם. רגע, שלמה, אבל לא כתוב אבק, כתוב אבקת. אז מי יכול להסביר מה ההבדל בין אבק זט זיך אבק לבין זט זיך אבקת? תנחשי בלה. דר טונקלר היה אסף, היה גניוס של שפת יידיש. כל ניואנס קטן הוא ידע להכניס לשפה. אז מה אתם מנחשים? מה ההבדל בין זט זיך אבק וזט זיך אבקת? אבק זה אולי יותר רחוק כאילו, לא? לא, תראו, כשאתה יושב בתיאטרון, יש לך כיסא תחום, אתה לא יכול לשבת יותר רחוק מהמקום שיש לך. אז אמרנו כבר, זט זיך אבק, תשב בפיזור איברים, אבל מה זה זט זיך אבקת? אתם לא תנחשו כנראה, ואני אגיד לכם. דר טונקלר מנגן על כל מיתרי שפת יידיש, ואחד המיתרים של היידיש שלו, זוהי השפה המדוברת של אנשים שדוברים יידיש, לאו דווקא מהספרות או מהמילון. אבקת זה צורת דיבור, הייתי אומר קצת מזלזלת, קצת לא נימוסית, כן? זט זיך אבקת, תשב בפיזור איברים עד כמה שאתה יכול. זה האבקת הזה. לא תמצאו את זה בספרים, לא בשירים ולא בפרוזה ספרותית. זה רק לשון דיבור. תקרא עוד פעם, שלמה, את השורה הזאת. Und setzt sich breit אבקת דורט. כן, תרגום. ושב לך בהרחבה. בפיזור איברים מקסימלי שם. בפיזור איברים שם. שורה הבאה. Und דווקא אויף הפרמדן אורט. כן. ודווקא על אורט, ידעתי את המילה הזאת, הפרמדן אורט. מקום. מה המיזם של מרים טרין שהיא קוראת לו יידיש אורט? מקום. מקום. תתרגם את השורה. ודווקא במקום זר. אז השאלה שלי היא, מה הוא רוצה להגיד הטונקלר פה? למה לשבת במקום זר? מה, אין מספיק מקומות בתיאטרון שאדם יכול לשבת במקום שלו? כנראה מתכוון לומר שהוא יושב ככה, שהוא עם הרגל שלו גם נדחף לכיסא של השכן. לאו דווקא, הוא אומר במפורש, תשב לך בפיזור איברים, אבל לא על המקום שלך, אלא דווקא על מקום זר. לא על מקום המיועד לך, נגיד אם קנית כרטיס במקום כך וכך, אז תשב לך בפיזור איברים, לא במקום שלך, אלא במקום ששייך למישהו אחר. אז השאלה היא, למה? שלמה, יש לך ניחוש? לא. אנא.
יש לך ניחוש? בלה, למה מי שבא לתיאטרון בניו יורק בראשית המאה צריך לשבת במקום לא, שזה לא בשבילו? השאלה שלי פשוטה, יש לה ניחוש? אין לך ניחוש. Do you know why he said that or not? If you say no, I'll go forward and where I will ask בלה. לא, אין לי ניחוש. אוקיי. אז אני אומר כך, אנחנו קוראים פרודיה של דר טונקלר, העושה צחוק מתיאטרון יידיש הקלוקל בראשית המאה ה-20 בניו יורק. הצחוק שהוא עושה זה לא רק מההצגות, אלא גם מסוג הקהל, שהוא לאו דווקא קהל ממושמע ותרבותי. אז למה לקהל כזה לשבת איפה שהוא צריך? הוא לא שומר על נימוסים, והוא יושב איפה שבא לו. שורה הבאה, שלמה. Und Tomer sagt man dir a Wort, תרגום. ואם אומרים לך מילה, ושמה אומרים לך מילה, למה שיגידו לו שלמה מילה? כי אתה יושב במקום שלא שלך. שורה הבאה, בסדר. Du hast vernommen jenem Platz, כי אתה לקחת את מקומו של מישהו אחר. יפה, שורה הבאה. תוהר עם דורטן וידי קאץ, ואתה... לא ואתה, מה זה התו הזה? ולכן. לכן... אז, כן, אחרי שהוא אומר לך את זה, אז, כן, אז מה? הרים דורטן וידי קאץ. אתה תשמע אותו שם כמו חתול. רק רגע, הזמן של הפועל בתרגום צריך להיות מדויק. זה זמן עתיד? לא, זה ציווי. אוקיי, אז אם ככה, אם כשהוא יגיד לך משהו, אז תשמע אותו כמו שאתה שומע חתול. לחתול. מה זה? איזה מין מילה, איזה מין ביטוי זה? אל תתייחס. אל תתייחס, ביטוי אידיומטי. הרהרטים וידיקץ, הוא שומע אותו כאילו החתול אומר לו משהו, אז הוא לא שומע אותו. אל תתייחס. שורה הבאה. Und Tomer tiener sich beworn. לא, אני לא הבנתי. אחרי המילה תומר, מה כתוב? תיינר. לא. מה כתוב? תת עם גרש, יוד עין, נון עין רש. תת גרש. יוד עין, נון עין רש. תיינר. רגע, ברגע שיש לנו אות בראשית מילה עם גרש, מה זה אומר, רבותיי? אני שואל את כולכם. שזה מכסה על מילה שחסרה פה. וזה קיצור, שיש לנו רק אות של מילה שלימה. אתה מנחש איזו מילה חסרה, התת של איזו מילה זאת? עכשיו תנסה לקרוא את המילה בלי התת והגרש. Und Tomer jener sich beworn. ותומר תיינר. אתם מנחשים? אולי ות? נכון. ותומר ותיינר. ושמה, פועל עזר לעתיד, ושמה ההוא, האיש הזה שדיבר אליך ואתה לא צריך לשמוע לו, ותומר ותיינר, מה עוד? שלמה כתוב? sich beworn. Und Tomer jener sich beworn.
כתוב זיך בוורן? זיך בוורן. בוורן. עין זה לא או, עין זה ביידיש. ותומר ותיינר זיך בוורן. בוורן. ושמע ותיינר, ההוא, זה שדיבר אלך, אם אתה לא שומע אותו, ותזיך בוורן, בוורן זה להתנגד, לעשות מעשים פיזיים, ינסה להוציא אותך מהמקום שלו. שורה הבאה. Und sich nicht losen wollen Stern. עדיין השורה לא ברורה לי. ונזיך נשלוזן. Und sich nicht losen ולא... לא, קודם תקרא נכון. Und sich nicht losen wollen Stern. אוקיי, תרגום. ולא יאפשר לך. מה זה זיך נשלוזן בדרך כלל? נשלוזן זה לא ייתן לך. לא, למה לך? זיך. ערבית זיך נשלוזן. הוא לא ייתן שיעשו לו משהו. זאת אומרת שיתפסו לו את המקום. אז ערבית זיך ורן הוא יתנגד פיזית, וזיך נשלוזן, והוא לא ייתן, כן? שיתפסו לו את המקום. ולנשטרן. ולנשטרן. שטרן כאן אני חושב שזה יפריעו, לא? זה לא כוכבים. נכון. מה זה ולנשטרן? יפריעו. זאת אומרת, הוא לא ייתן שיתפסו לו את המקום, ולנשטרן, והוא לא ירצה שיפריעו לו, זאת אומרת, הוא יתנגד. שורה הבאה, יתנגד שתתפוס לו את המקום. כן. זה הוראות שדר טונקלר אומר למבקר התיאטרון הלא מנומס. שורה הבאה. תהוב קיין מוירה, סבט נשטן. תרגום. לכן... לא, התו זה לא לכן. בלה, איך את מציעה לתרגם? אז, כשהוא לא ייתן לך להפריע לו, תהוב קיין מוירה, אז אל תפחד. לא, אל תפחד. סבט נשטן, לא ייגרם לך נזק? לא, אל תפחד, זה לא יזיק שלא תפחד, תמשיך לתפוס את המקום. סבט נשטן. כן, זה לא יזיק, כן, זה שאתה תמשיך לשבת במקום לא לך. דומחים הויך, אין טטנס, עם טטסטטן, אתה עושה אותו גבוה? רגע, אני עוד רוצה להבין את השורה. תקרא אותה עוד פעם. תהוב קיין מוירה, סבט נשטן, שלא יהיה בך פחד. לא, זה אמרנו כבר. תחזור ביידיש על השורה הבאה. דומחים הויך, תגביע אותו. לא, תגמור את עד שלא נבין את השורה בשלימותה, אי אפשר לתרגם. תקרא את כל השורה. דומחים הויך אין טטן סטטן. עכשיו תנסה לתרגם. תגביע אותו, תעשה אותו. לא כתוב תגביע אותו. מח עם הויך. דר טונקלר, אני מזהיר אתכם. הוא לא כותב ביידיש ספרותית, הוא מדבר פה על אנשים מן העם, והוא מדבר אל מבקר התיאטרון הלא מנומס והלא מתורבת, והוא מדבר בשפתו, זאת אומרת הוא מדבר בשפה לא ספרותית,
בשפה של יום-יום. דו מחאים זה לא תעשה אותו. מישהו יכול לנחש איזה אידיום זה ומה פירושו? דו הוא מחאים. אומר, תכניס לו באבי אביו, בקול רם. בדיוק, בדיוק. תכניס לו באבי אביו, הוא אומר את זה בקול רם. תעשה לו בקול רם. תעשה לו גם. תעשה לו, אתם בכיוון, אנחנו כבר פעם היינו בעניין הזה, אבל זה עניין די נדיר. הוט עם גמחת, הוא אמר לו, מחם במובן של להגיד, דו מחים, אתה תגיד לו משהו, מה תגיד לו? שלמה? באבי אביו. נכון, תקלל אותו, כן? תמשיך לשבת על המקום ותקלל אותו. ככה תתנהג, כי ככה זה מה שקורה בתיאטרון יידיש בראשית המאה. שורה הבאה. אז אלה זון הרן, כך שכולם ישמעו. זאת אומרת, אתה תשחק את תפקיד הבריון, ובזה ייגמר העניין. שום נימוסים. שורה הבאה. ונזוג, יכוב דיך אין דר ארד, ותאמר, לא הבנתי את המילה האחרונה. ונזוג, יכוב דיך אין דר ארד. עין ביידיש, אני חוזר על זה שוב ושוב, עין ביידיש זה לא אור, עין ביידיש זה לא שפה, זה לא מילה בעברית, עין ביידיש זה עכשיו תקרא את כל השורה. Und sag, ich hab dich in der Erd und bleib sich sitzen umgestört. נכון. יגור. ותגיד לו, אתה, יש לי אותך באדמה, או תיקבר, או משהו כזה, נכון. ותמשיך, ובלייב sich sitzen, ותמשיך לשבת umgestört, בלי שיפריעו לך. יפה. אני מכיר את הכללה, יכוב דיר אינדרד. נכון, אתה אצלי באדמה, כן. אני כבר סיפרתי לכם פעם, אפילו פעמיים, את הבדיחה. מה כתוב על המצבה של הומו באנגליה, באנגלית, ביידיש, על המצבה ביידיש, הומו יהודי באנגליה, על המצבה שלו בלונדון. גיי אין דרד, לך לעומק האדמה ככללה. יכוב דיך אין דר ארד, אתה אצלי עמוק באדמה. שלמה, עינינו אותך מספיק, יאיר. זה לא מספיק, עכשיו מתחיל בית חדש פשוט. יופי. אז יאיר תקרא בית שלם, בלי לתרגם, ואז נראה. Ich hab gefolgt und bin gegangen. Mein Weg ist voll gewesen mit Koppes und Scholebs. לא, גם יאיר עושה אותה שגיאה שאסור כבר לעשות אחרי כל כך הרבה פגישות. וו ביידיש זה הוא ולא או. לא קופס אלא קופס. ודאי, סליחה, קופס, נכון. כן. ונשולחץ ניס סקורלופס. סקורלופס. וו ביידיש זה קורופס. נכון, הלאה. פרנומן וילדה קלונגן מיליוטה הוי schon Zeit badane akremdir bravo bis konose wo bist scha oi schläfetrane mein Fuß oi stiller moische jasche
מוישה יושה כנראה. משה יושר. Ich hab gespreist, wie in der Schlacht mein Rocken verziel gemacht. לא, שוב, וו ביידיש זה או, ולא או, רוקן. למה זה יוצא לי? Mein Rücken verziel gemacht. War Semetschkes daran unnis und wendlich von gehackte Fisch, was haben bombardiert herum und mich gemacht schier war Mum. עד פה. אני אבקש את החזן שלנו, את החזנית, כי הפסדנו את הקצב והחריזה. אני יודע, מילים קשות, אתם אף פעם לא שמעתם מילים כאלה, אבל לפחות נשמע את הריתמוס. בלה, אולי תקראי לנו במוזיקה של ד"ר טונקל. אוקיי, בעל קוירה. כן, בעל קוירה. החזן. לא, עכשיו העליתי אותך בדרגה. כן, אוקיי. כן. Ich hab gefolgt und bin gegangen. Mein Weg ist voll gewesen mit Kupes von Scholechts, Mist und Niskorlupes. Ich hab vernummer wilde Klangen. Miliote, hoi, schon Zeit, Badane. Akrenk dir, bravo, bis, Kurnosse. Wo bist du? Scha, oi. Schleppetrane. Mein Fuß, oi, Stiller, Moische Josche. Und kriech Arauf mit Eufenbank, und zieh sich aus, wie ich bin lang, mit Hand und Fies, mit Hack und Pack. Ich muss doch hören das Gesang, ich muss doch sehen dem Spektakel. כן. תראו, האם אתם, לפני שאנחנו בכלל מנסים לתרגם... לא שומעים. אתה לא שומע? אני לא שומע. יאיר לא שומע אותי? יאיר, אתה שומע אותי? יאיר? שלמה, בלה, אתם שומעים אותי? כן, אני שומע אותך, אני גם שומעת את יאיר, היטב. אבל יאיר לא שומע אותנו. טוב, אז זה אצלו הבעיה, הוא צריך לפתוח את אני לא שומע. כן. אז זה בעיה אצל יאיר, אני לא יודע איך. אולי הוא צריך לפתוח אצלו את המיקרופון. אותי אתה שומע, יאיר? שומע? לא, כנראה לא. שלמה, תגיד ליאיר בטלפון שזה בעיה שלו, כי כולנו שומעים. אתה שומע אותי, יאיר? לא, הוא לא שומע אותי. אז טוב, אני אתקשר אליו. טוב, בינתיים אני אומר מה שרציתי להגיד. אנחנו קראנו עכשיו אוסף בלתי אפשרי של... אני לא שומע. קראנו אוסף בלתי אפשרי של מילים לא מובנות, ובכל זאת, האם אתם יכולים לנחש על מה דר טונקלר מדבר, לפני שמתרגמים? על הלכלוך שבתיאטרון ועל הרעש ועל שכולם זועקים. אתה שומע עכשיו? אני שומע אותך בטלפון, אני לא שומע כלום במחשב, בשיעור. זה בעיה אצלך, כי כולם שומעים את כולם חוץ ממך. ותגיד לו ששומעים אותו גם. יש לי כנראה בעיה במיקרופון. תסתכל למטה, אולי יש כיסוי על האייקון של המיקרופון. כן. עכשיו שומעים? לא. השאלה אם אתה שומע אותנו. יש למטה שני אייקונים, אחד זה של הרמקול והשני זה של, לא זוכר של מה. דמות. כן.
לא, זה פתוח, עמוד פתוח. מיוט. לא יודע למה, לא יודע מה קרה. טוב. אולי הרמקול שלך במחשב, תגיד לו, אולי הרמקול שלה במחשב, אולי הוא במקרה השתיק? שלמה, תשאל את יאיר, אולי הוא במקרה השתיק? לא, אני שומע, הרמקול בסדר. הרמקול בסדר. אני לא יודע. טוב, תשמע. מה אני יכול לעשות? אתה יכול... תשאיר את הטלפון פתוח, תשמע את זה דרך הטלפון. מה אתה אומר? תשאיר את הטלפון פתוח, נשמע דרך הטלפון. עכשיו אתה שומע את כולנו דרך הטלפון שלי? אותך אני שומע. כן, בסדר, אני אשאיר אותו פתוח. אנחנו ננסה, ויאיר צריך לנסות לברר, אני לא יודע אם אולי טכנאי או משהו, כי לא נוכל לעצור את הדיבורים, כי אצלנו כן שומעים. בסדר. אתה צריך בסדר לברר. גמור, תמשיכו אתם, אני אקשיב. טוב, אז אמרנו, בלה אמרה שלפי מה שקראנו, מבלי לתרגם עדיין, היא מבינה שמדובר על לכלוך ועל מה שקורה באולם, וזה נכון. אני רק מוסיף שמה שדר טונקלר עושה פה, אתם צריכים לדעת שדר טונקלר הציגו בתיאטרון, הרבה מהסקצ'ים שלו הציגו בתיאטרון. יש לדר טונקלר חוש לתיאטרון. ומה שקראנו עכשיו, אפילו שעוד לא תרגמנו, הוא זורק מילה פה, מילה שם, שביחד כל המילים האלה מתארים מה שקורה באולם לפני שההצגה דוס פינטלאיד מתחילה, כולל צעקות שהקהל צועק אחד לשני. אז עכשיו אנחנו נתחיל שורה ראשונה. מי קרא קודם? מי זה היה יאיר? אז יאיר נקרא שורה ראשונה. יאיר תקרא שורה ראשונה. אבל זה דרך הטלפון. איך שלא יהיה, אם אתה יכול לקרוא, אם לא יצטרך, שמישהו אחר יקרא, כן? כן, אז זה היה... אני שומע את יאיר היטב, לא דרך הטלפון. כולנו, תגיד לי יאיר שכולנו שומעים אותו. אז קרה משהו, ויאיר צריך לברר למה עכשיו כן שומעים אותו, כדי שאם זה יקרה עוד פעם הוא ידע למה זה לא, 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 יחיאל, אנחנו שומעים את יאיר, אבל הוא לא שומע אותנו. טוב, אז יאיר שורה ראשונה. שלמה, תגיד לי יאיר לקרוא. רגע, הוא התנתק לי, אני... טוב, אנחנו קצת הפסדנו זמן, חבל. בלה, תתחיל. יאיר? שלמה, אני לא רוצה להפריע, אז שמישהו אחר יתרגם את זה. בסדר, הבעיה היא שאתה לא שומע אותנו. אם הטלפון פתוח... בלה, תתחילי שורה ראשונה, נראה אם יאיר ישמע. אוקיי. לא, יאיר יכול לקרוא, כי אנחנו, שלמה, תגיד ליאיר שאנחנו כולנו שומעים אותו. יאיר, אנחנו שומעים אותך, אבל אתה כנראה לא שומע אותנו. אני שומע אתכם, אתם שומעים אותי במיקרופון או בטלפון? במיקרופון. במיקרופון אנחנו שומעים אותך, והשאלה אם אתה שומע אותי בזום. השאלה... לא, אני שומע אותך רק בטלפון. יאיר יקרא שורה ראשונה, ואז נדע איך זה הולך. אוקיי. Ich hab gefolgt und bin gegangen. זה מה שקראת קודם? זה הבית שקראת? כן, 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 זה. לתרגם שורה ראשונה. Ich hab gefolgt und bin gegangen.
תרגם. לא יודע מה זה גפולקט. מי יכול לעזור לו? צייתתי. שמעתי בקול אלוהים, צייתתי. פולגן זה לעקוב אחרי. יחוב גפולקט, שמעתי בקול אלוהים לפנייה שלו, ונבין גגנגן, והלכתי. שורה שנייה. Mein Weg ist voll gewesen mit Kuppes. תרגום. הדרך שלי מלאה עם, מה זה, תחורים, ערימות. קופס, ערימות. ערימות. עוד מעט נראה בשורה הבאה ערימות של מה. דרכי, הוא הרי הלך לתיאטרון, וכשהוא מגיע לתיאטרון, דרכו מלאה בערימות. שורה הבאה. von Scholechz, Mist und Nist Skorlupes. תרגום. מלכלוך, לא שולחץ. מה זה שולחץ? קליפות. אז דרכי הייתה מלאה בערימות של שולחץ, קליפות, לכלוך. רגע, לא שום לכלוך, הוא ניס סקורלופס. מה זה ניס סקורלופס? יחיאל, יש כאן מיסט וניסט קורלופס. סליחה, לא הבנתי. הוא ניסט בלכלוך, בזבל. לכלוך, אמרתי לכלוך, הוא ניסט קורלופס. אני לא יודע מה זה סקורלופס. כן? מי יכול להגיד? אולי שברי אגוזים או קליפות אגוזים? קליפות. בקליפות אגוזים. קליפות אגוזים שזה לא אוכלים. שורה הבאה. יחוב פרנומן, וילדה קלנגן. אני לא שומע אותו, אולי כדאי שמישהו אחר יעשה את זה, אני לא שומע אתכם. בלה. זה טלפון שבור. בלה. יחוב פרנומן וילדה קלנגן. אתה שומע עכשיו, יאיר? דרך הטלפון. כן, אוקיי. בלה, תמשיך. יחוב פרנומן וילדה קלנגן. וילדה קלנגן. שמעתי, זה גם כן, פרנומן זה לא שמעתי, אבל קלטתי, קולות פראיים. קולות פראיים, קולות משונים, כמו שאמרנו. משונים. כן, הלאה. מיליוטה, הוי, שיינצייט, בדנה. עכשיו, רגע, בשורה הזאת, מיליוטה, קומה, הוי, שיינצייט, קומה, בדנה, אלה הקולות של דר טונקלר שומע כשהוא נכנס לאולם התיאטרון. אנשים צועקים, אלה לא אנשים מנומסים, אז הם מדברים בקול רם וצועקים מחלק אחד של האולם לחלק השני, והם לא רק צועקים, לא רק מדברים, אלא אפילו מקללים אלה את אלה ואומרים מילים גסות, אז הוא שומע מילה, מיליוטה. אני מודה שבזמנו תרגמתי את זה ובדקתי, כרגע אני לא זוכר, אבל זוהי מילה דרוגטיבית. אנה, יש בפולנית מיליוטה? מיליוטה, אידיוטה. מיליוטה לא. מיליוטה לא. אז תראו, אני הרי במקום שלקחתי את הטקסט, עם רותי זקוביץ' תרגמנו את זה. אז אני מתחייב שכשנגמור לקרוא את הכל, אשלח לכם את הטקסט בעברית. אז זה כנראה מילה לא יפה. מה המילה השנייה? אוי. שוינצייט, בדנה. בדנה. לא, אוי שוינצייט, תרגום? אוי, כבר זמן. כן, אנחנו לא יודעים מה, זה קטעי... כבר זמן להתחיל את ההצגה, נו. אולי, כן. בדנה, שוב מילה שבזמנו בדקתי, וכרגע אני לא זוכר את התרגום. יש אנה בפולנית, בדנה. בדנה,
עכשיו אני לא... אוקיי, בכל אופן, כאן אנחנו שומעים שלוש אקסקלמציות, אינטרזקציות, מילים שמדברים באולם לפני שמתחילה ההצגה. כשנקרא את התרגום כולו, אז נדע. שורה הבאה, בלה. Aber nein, man darf schon verändigen die Lektie. יחיאל, אתה בטוח שכל העלילה הזאת מתרחשת באירופה? אני לא מאמין. בניו יורק, מה פתאום אירופה? אבל זה לא אשכנזי. הקשבת למבוא. זה מתרחש בניו יורק. אוי ואבוי. כל יידיש בראשית המאה, בסדר? טוב. רגע. אנחנו הגענו לסיום. אני מבטיח לכם שאשלח לכם בסוף את התרגום של הכל, והכל יהיה ברור. הסגנון הוא סגנון פרודי ותיאטרלי. אז הטקסט הוא לא קל, אבל אנחנו נבין, אנחנו בסוף נבין. מודה לכם ביום שני הבא ב17:45, אנחנו נקשקש ונמשיך. תודה רבה, תודה רבה. להתראות. להתראות, שבת תודה שלום. רבה. תבדוק יאיר מה קרה עם המיקרופון שלו. בלה. כן, להתראות. להתראות. בלה. ירדה. היי. Yeah, me saco la